שלום לכם, אתם נמצאים בקליניקה של דרקוסמטיק. אני עובדת בעיסוי גוף שוודי, הוליסטי, קוסמטיקה, בשמנים, ארומטיים. רפלקסולוגיה זה מדובר דרך כף רגל, אבל עיסוי והוליסטי זה מדובר על עיסוי על הגוף עצמו. גם בידיים יותר, עובדת על האור יותר. היום אני רוצה לציין לכם כמה נקודות חשובות. הטיפול שלנו עובד על ייצור אנרגיה וחום שעוזר בשחרור והתכווצויות השרירים ושחרור מערכת העצבים מהגוף. הלחצים שאנחנו עוברים בהם ביום יום. הטיפול שלי מקנה גם תמיכה והרגעה. אני זוהר בן חמידה, לומדת בשנה בית לסיעוד בבית ספר לאחיות. רציתי לשאול אותך, לידיה, האם מותר לטפל באנשים שהם סובלים מאיזושהי מחלה? ואם כן, אז איזה מחלות אסור לטפל בהם? יש חלק מהמחלות אני יכולה לטפל בהם, אבל יש איזה חלק מהמחלות שאי אפשר לטפל בהן, וזה חל האיסור עלינו שאנחנו לא לגעת ולא להתקרב למחלות האלה ולטיפולים שלהם. למשל, לאנשים שיש להם קרישת דם, המסאז' עלול שיחסום להם, או גוש עלול לחסום להם את השריר. מי שסובל מלחץ דם גבוה, מ-110-150 ולמעלה, גם אסור לנו לגעת בהם. לכל אלה שחולים במחלת סרטן, לאלה שחולים גם במחלת סכרת, במיוחד בעיסוי אסור לנו לגעת. ברפלקסולוגיה ניתן לטפל קצת באיזשהו שלב, תלוי איך ומה. לאנשים שעברו השתלת איברים אחרי ניתוחים, לאנשים שיש להם רסיסים בגוף אחרי מלחמה או אחרי איזושהי תאונה שהייתה להם במהלך החיים שלהם, לאנשים שסובלים מנפיחות ורידים בעור, שבולטים להם ורואים את זה בעין במיוחד. אם אנחנו הולכים ועושים להם את המסאז' עלול לפצץ את השריר הזה, אסור לנו לגעת. לאנשים שחולים לב, מחלות לב וקוטי, גם אחרי ניתוח חלשים, לא מאוזנים, כל אלה שסובלים מאור מזוהם, לכל אלה שסובלים ממחלת אפילפסיה, מחלת הנפילה, שבמיוחד לאנשים מבוגרים, קשישים, אלה שבוחדים יותר עליהם, שסובלים ממחלה הזו. נשים בהיריון, בשליש הראשון בהיריון שלהם, ואחרי 3 חודשים מהלידה שלהם. מה זה מהלך הטיפול ומה זה יכול לעזור לאנשים? סוג הטיפול שאני מעניקה מטופלים שלי הוא מגע, עבודה בשמנים. הטיפול שלי הוא להשכיב את המטופל על המיטה, קודם כל לתת לו להירגע, שיהיה לו נעים, שירגיש בנוח. אחרי זה אני מתחילה, שגם חשוב לי גם את האור שיהיה נקי, האור שלו. אחרי זה אני מתחילה בעבודה שלי, עבודה פיזית, מגע, לחיצות. עבודה גם מתבצעת בשמנים טבעיים וחשובים. במיוחד כל שמן יש לו את התפקיד שלו בבעיות בגוף, באיברים של כל מטופל. יהיה לי גם נוח לגעת בו. להתחיל בטיפול במצב רגוע, להיות מרוכזים, נעים, נוח, אווירה. חשוב לי שהשמנים לא לשים אותם על האור ישירות. קודם כל למנוח על הידיים, ואחרי זה אני נוגעת באור של המטופל, ואחרי זה אני מתחילה בעבודה פיזית.
העבודה שלי נמשכת עם המטופל באיזשהו שלב שהוא ביקש, תלוי באיזה אזורים הוא ביקש, אם הטיפול שלם עבור שעה, אני עושה לו את הטיפול, אם זה רפואי, שזה מתמקדת על שרירים, או מטפלת בזה יותר חזק. אם זה להנאה יותר, אני עובדת מרחפת יותר. אני בעלת ניסיון. זה עוזר לגוף לתת לכל מטופל לפרוץ לחץ, להרגיש בחום ואנרגיה, לשחרר אותם מהתכווציות, התכווציות שרירים, שחרור מהעצבים, ממה שעובר להם יומיומי, מכאבים שהם סובלים מהם. אני למדתי בבית ספר ויצו, יש לי מספיק ניסיון. אני ממליצה לכל מי שמעוניין, רוצה להתעניין, להתקשר, לבוא, לנסות, לקבל יותר הסבר. והטיפול יכול לשחרר אותך נפשי, מעשי, גופני. אני מציעה כאישת מקצוע לכל מי שמעוניינת לבוא לנסות. וכל מי שניסתה, היא מבינה על מה מדובר. אז אני ממליצה לכל מי שהיא לא ניסתה ולא יודעת, אז כדי לה לבוא, להתעניין ולנסות לחוש את זה. ברוכים הבאים אליי, לידיה קוסמטיק. ברוכים הבאים, אני מחכה לכם. תודה.